מנדי, אתה יודע להעביר את זה למסך מלא? כן. רוצה להציג, רחל? אני אציג, אני גם אתנצל, אני קצת חולה, אז אני אעשה הצגה קצרה ואז אני אפרד ממכם לערב. אה, תודה. אז ערב טוב. אני חושבת שעם חלק מכם כבר נפגשתי, אנחנו מלווים את הפרויקט הזה עוד משלב התב"ע, גילו מערב, קצת להתמצאות, אה, זו הכניסה, פארק גילו. ורחוב המחנכת נמצא כאן, אנחנו נכנסים בכביש הגישה, שלאחר שנים בעצם, אפשר להגיד, נפתח סוף סוף, ו, ולמעשה אנחנו מדברים היום על מקטע שאפשר לעבור לשלב הבא, אה, על מקטע אחד שמבוצע כרגע, שזה בעצם הוואדי, השצ"פ בוואדי הזה, התחתון, וכל הטיילת התחתונה שאתם רואים כאן, אני מסמלת את זה בסמן, עד שמסתיימת פחות או יותר בפארק שבוצע, שחלקכם בוודאי מכירים, במגרש, מה שנקרא מגרש 200, בקצה הדרומי של השכונה. קצת על התכנון של השכונה הזאת, שנייה, תחזור רגע אחורה. וקצת שיהיה לנו איזשהו רקע, כי באמת עם חלק מכם אני חושבת שנפגשנו. השכונה הזאת היא שכונת קצה, זאת אומרת היא בעצם שכונת עיבוי לגילו הקיימת. היא נתנה עוד שכבה בטופוגרפיה, היא כולה נשענת על כביש אחד, ויש לה בעצם שני תעלות אורך, אחת בעצם איזו רצועת הפרדה ירוקה שהפכה להיות טיילת בין גילו הקיימת והבתים של רחוב המחנכת. ו, והחלק השני זה אותה טיילת תחתונה שאנחנו מדברים עליה, ששימשה בתחילת העבודות בעצם כדרך הגישה אל השכונה, מאחר ואתם בוודאי יודעים שכל המערכת העגולה הזאת שאני רואה פה, היו בה שרידי קברים וכולי, והדרך הזאת לא נפרצה. זאת אומרת, מראשוני השכונה נכנסו מעין יעל אל אותו ציר, ואל הכביש הראשי, רחוב חי שקי, וברגע שהכביש נפתח זה בעצם מאפשר לנו לחזור למתווה המקורי ולייצר בקצה השכונה טיילת נופית שיושבת בקצה השכונה כלפי היער. בואו נמשיך. אמ, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם אנחנו נעשה טיול מצפון לדרום. פארק גילה נמצא כאן, אנחנו יורדים בכביש. לאורך הכביש הוא בעצם הולך בתוך הנוף, אין בעצם כמעט בנייה, בכלל בנייה משני צידיו. אנחנו פוגשים את הוואדי, בוואדי הזה יש בעצם שני שטחים פתוחים. שטח אחד שנקרא 301, זה החלק העליון פה. אני אכתוב את זה בכתב קצת עקום. 301 הוא לא יוצא לביצוע כעת, זה החלק העליון, והוא בעצם יקשר בין השכונה לגילו הוותיקה. החלק התחתון הוא בעצם נמצא במורד הוואדי, הכניסה אליו היא דרך המנהרה שנמצאת מתחת לכביש היום, שעד היום לא הייתה בשימוש, ודרך מערכת מדרגות ושצ"פ קטן שתכף נראה אותו, אזור משחקים קטן שנמצא באזור הזה, וממנו במערכת מדרגות טיול לתוך הוואדי, ושם אנחנו פוגשים את הטיילת התחתונה. אז זה בעצם איזשהו אזור, הטופוגרפיה פה היא מאוד מאתגרת, זה בעצם פארק בוואדי נמשיך בשקף הבא. רגע, אני רק אתקן משהו קטן. השצ"פ הזה פשוט מקודם לו היתר בנייה. זה אותו נכון. קבלן שימשיך ברצף גם לעבודות של השצ"פ 301, אבל כרגע אנחנו מתמקדים פה למטה, כי פה אנחנו מחכים להוציא היתר בנייה. כן. אז נמשיך, בעצם הטופוגרפיה מאוד מאתגרת, אנחנו נמצאים בציר הוואדי, אנחנו בעצם משלימים עכשיו את כל השיקום של השתילה והנטיות לכל אורך המרחב הצבוע בירוק הזה, ואז אם נעבור לשקף הבא, נראה את זה טיפה יותר מקרוב ונראה מה יש שם. יש פה באמת איזשהו מתקן משחקים קטן במפלס הרחוב, שזה זה, מערכת מדרגות
פוגשת את היציאה מאותה מנהרה שמחברת ל-301, עוד מערכת מדרגות שיורדת כלפי מטה. מה שיש לנו כאן זאת מערכת טרסות, ואם אתם יכולים לראות, יש פה איזושהי טופוגרפיה, שהנגר העילי של כל הוואדי יוצא מכאן החוצה אל הנחל ויורד לכיוון נחל רפאים, ופה יש איזשהו מין מערך כזה של טרסות, כדי שהמים לא יזרמו ברצף גדול, איזושהי פינת ישיבה נחמדה שנמצאת כאן באמצע היער, עוד מערכת מדרגות שיורדת למטה, וכאן בקצה אנחנו בעצם מגיעים למפלס הטיילת, שפה מתוכנן מתקן, כתוב פה אקסטרים, אבל זה בעצם מתקן שמיועד באמת יותר לנוער. הסיבה שאנחנו ממקמים את זה פה, זה דווקא בגלל הנידחות של זה. זאת אומרת, זה שזה מקום שלא יפריע לאף אחד, הוא רחוק מהשכנים, הוא רחוק מהשכונה, והוא מאפשר לבני הנוער לשהות במקום הזה, והגישה תהיה מאותה טיילת שאתם רואים פה בצבע כתום לכל אורך הקו הזה כאן, אני מדגישה את זה עכשיו בוורוד, שבעצם אם נמשיך בשקפים, נראה שהיא מתוכננת זו מערכת הפרטים, אני לא חושבת שזה כל כך חשוב כאן, אבל כאן אנחנו רואים את העקרונות של התכנון של הטיילת. הטיילת בעצם יושבת כשזה היער, יש פה שטחים שחלקם היו שטחי חנייה שהוכשרו לחנייה, שטחים שהופרו ואנחנו משקמים אותם ומחזירים אותם אל היער, ובעצם הציר של הטיילת שיש בו שביל הליכה, שביל אופניים, אזורים שכבאיות יכולות להגיע, ובעצם הוא גם משמש כאזור חיץ לאש ברוחב שלו. אתם בוודאי יודעים שיש כניסות ויציאות מהבתים אל המרחב הזה. זאת אומרת, זה מרחב שהוא נגיש, נמשיך הלאה. הוא נגיש לכל אורכו, והוא צר באופן יחסי. יש בו גם, כאמור, ציר הליכה, שביל אופניים. לפעמים יש לנו קיר בגלל הפרשי הגובה, ואז הוא יותר מרפסת על היער, ולפעמים אין קיר ואנחנו ממש יוצאים ממנו אל היער השכן. נמשיך. אז אני אראה פה כמה מקטעים של הדבר הזה. שוב, מצפון לדרום. פה אנחנו פוגשים באמת איזשהו מגרש ראשון. אחר כך יש לנו את האזור של המצוק, שגם אותו אנחנו משקמים, לא במסגרת המכרז הזה, אלא במסגרת מכרז שנמצא עכשיו בביצוע. אבל אתם יכולים לראות את ההבדלים בירוקים. הירוק העליון זה המצוק. אתם רואים את שני השבילים שדיברנו עליהם, האופניים והסלילה. הירוק הכהה זה השטחים של היער המשוקם, שזה נטיות אינטנסיביות, והירוק הבהיר זה בעצם היער הקיים, ששם אנחנו בעיקר צריכים לעשות עבודות של פינוי של שפכים, ואולי קצת תוספת של עצים פה ושם, זה מאוד תלוי מה המצב. כן, נמשיך. הדבר הזה ממשיך בעצם לכל האורך. מדי פעם אנחנו פוגשים את אחד השצ"פים שיש להם מרפסת למעלה, פה יש לו עוד איזה אזור של מתקני כושר ממש באמצע של הטיילת כאן, ועוד אזור של מיתון מי נגר, פחות מעניין אתכם, אבל בעצם יש פה מוצא של המים של השכונה כלפי הוואדי, ואנחנו מייצרים שם איזושהי מערכת מיתון, וזה ממשיך ככה לכל האורך, עד שזה מגיע אל הפארק שאתם מכירים, עם מגרשי הספורט ומתקני המשחקים, וזה חוצה את הכביש של עין יעל. החלק התחתון שנמצא פה למטה הוא כנראה, אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה איתו, מפני שכרגע יש שם דרך עפר, אבל יש סיפורים של בעלויות ובנייה נוספת של עוד מגרש בהמשך, אז אני לא יודעת אם זה יבוצע בשלב הזה. נמשיך? אני חושבת שזהו. אה, קצת לגבי הצמחייה, זה חשוב, זה בעצם יחד עם מחלקת גינון של עיריית ירושלים, אנחנו בעצם מייצרים עוד שכבת יער נוספת, אבל זה לא אורנים, אלא דווקא רחבי נוף, בגלל הקרבה לבתים וכל סיפורי האש, אז אנחנו נמנעים מלשתול עצי אורן באזור הזה, ודווקא שמים פה עצים רחבי עלים ויותר, גם בגלל הגובה, אז יהיה לנו פה יותר מופעים של שלכת ופריחה. הלאה. וזה עוד מערכת, יש פה אורנים נמצאים בשכבה השנייה, יותר כלפי היער, זה בעצם מעבר לטיילת לכיוון היער. אנחנו מוסיפים פה שכבה מאוד רצינית של פקעות וגיאופיטים, שהם חלק מעבודות הגינון שיהיו פה, זאת אומרת עוד רקפות, עוד כלניות, עוד רשימה שלמה של הדבר הזה שנמצא בהמשך. שחלק יהיו בזריעה, חלק יהיו בגיאופיטים וחלק יהיו בפלאגים, זה תלוי באיזה עונה זה יישתל. כל הצמחייה, צמחי ארץ ישראל, צמחי בר, זהו.
אני חושבת שזהו, יש פה עוד תוכנית, עוד, טוב, זה הכל קצת חוזר, ופה זה באמת אותה מערכת, איך היא עובדת עם, אה, גם באותו שצ"פ, שבעצם זה בסדר ההפוך, גם הוא בעצם מחבר את השכונה ליער. זהו, אין איזה תמונה שאפשר לראות איך זה יהיה? הדמיה אין. אין הדמיה. מה אמרת לגבי החנייה שקיימת היום שם למטה? זה יישאר או שמתכוונים לעשות עם זה משהו? לא, זה לא יישאר. זה לא לפרק את החניה, מחזירים שם את היער. אבל אמרו לנו שזו החנייה, אמרו לנו שמשאירים את זה. איפה יחנו כל המכוניות האלה? גם ככה אין למעלה מקום, עכשיו כל אלה יצטרכו לעלות, זה לא הגיוני. אני לא יודע מי אמר לכם, אני מניח שגם רחל לא יודעת, אבל אני יודע שבמסגרת הפרויקט היער אמור לקבל את השיקום, וזה חלק מהשיקום שנדרש שם. אז אז איפה אתם מצפים שאנשים יחנו? מי אמר לכם? אז צריך לפנות למי שאמר לכם, שמשאירים את זה. אז למה בנו את זה, איפה אז אנשים יחנו? אני אסביר, ואז אני חייבת באמת לרדת. לא, אני זה משהו חושבת מאוד שהיינו, עקרוני. שנייה, זה לא מתפקידי, זאת אומרת, זה עיריית ירושלים, איתם אתם צריכים לדבר, אבל בזמנו, כשדובר על החנייה הזו, זה היה ברור שהחנייה הזאת ניתנת, כל עוד אי אפשר להיכנס לשכונה הזו מהרחוב הראשי. מהרגע שהרחוב הראשי נפרץ, המחויבות של עיריית ירושלים היא להחזיר את זה כמה שזה, כייעוד הקרקע המקורי של זה. טיילת, אני חושב, שיקום אני ליער. סליחה שאני מתערב, מפסיק אותך, אבל זה ממש לא ככה היה. החנייה הזאת הוקמה עוד בזמן שהכביש הזה היה קיים, וגם אחרי שהכביש הראשי היה קיים, כך שאני לא חושב שבאמת יש קשר לזה. החנייה הזאת הוקמה בעקבות פנייה שלנו, הדיירים לעופר איובי, שאין מקומות חנייה בחלק העליון ולא בחלק התחתון, ולכן הוא פתח לנו את החניון התחתון הזה. אני בלי מסכימה איתך, החנייה הזאת, אז שלומי, אני בלי מסכימה, החנייה הזאת תהיה מצוקת חנייה אדירה אני ברחוב. יודעת את זה. זאת הסיבה שכל הרחוב נפתח מחדש, הורידו עצים ושמו חניות חדשות, אבל אני חושבת שמנדי ואני, זה לא הכתובת. זאת אומרת, מי שצריך לדבר איתו, הפתיחה, ממה זה שאני ראיתי עכשיו את התשתית שמכינים את הכביש למעלה, בחלק העליון, החניות הולכות להתקזז שם באיזה 70%. ההפך, הם מקזזים חניות, לא מוסיפים לא, חניות. לא, מוסיפים חניות, רגע, מוסיפים, רחל, אבל סליחה זה לא רגע. דיון מולנו, אז זהו, שנייה, אני רחל. יורדת, מה כן. שאני מציע, נמצאת איתנו גם אור המתכננת של המינהל הקהילתי. פשוט אור, תרכזו את הנושא, כי זה בהחלט טיפול של המינהל מול, את יודעת, מול כל הגורמים שצריך, אבל זה בטח לא מענה של מנדי, בסדר? זה גם לא מענה שלי, ואני כן, מתנצלת לא, ברור, הכוונה זה לא שאני הפרויקט. יורדת. אנחנו עבדנו פה לפי תוכנית בניין עיר, לפי הנחיות של עיריית ירושלים. לא, כל הסיכומים האחרים, אם יש או אין, זה באמת זה המינהל הקהילתי מול העירייה. ירכז את כן, הפניות. כן. רחל, אז תודה על הזמן ערב שהקדשת. טוב וסליחה. תרגישי טוב. אני פה, תודה. אנחנו ממשיכים. כן. כן, כן, ברור. תודה רחל. אור? אני פה, שוב, את יכולה רגע להתייחס רק לסוגיית החנייה, כי אז אני הדיירים אגיד שנייה, בהחלט... החניה הזאת אכן נפתחה בעקבות פניית תושבים, אבל גם אז זה היה כחלק בעצם באמת מהכביש העוקף עד שיפתחו את הכביש העליון. לאורך כל הדרך דובר שבסופו של דבר השטח הזה צריך לחזור. אנחנו גם הכשירו עכשיו חנייה חדשה בסמיכות לפארק החדש, הכשירו שם לא מעט מקומות חנייה, אבל אפשר שוב לרכז את כל הפנייה. אני, עד כמה שאני מכירה, לא ליוויתי את הפרויקט בשלבים שבאמת הכביש התחתון הוקם, ועדיין, עד כמה שידוע לי, מאז ומעולם זה תוכנן בסופו של דבר לחזור ליער. ואני אומרת, רק עכשיו כשסיימו את הפארק, הכשירו שם בסמיכות לבית כנסת, בסמיכות לפארק החדש, כ-30 מקומות חניה נוספים. החנייה הזאת היא כבר עכשיו עמוסה כשרק החלק העליון של הרחוב משתמש בה. מה יהיה כשהחלק התחתון משתמש בה? בסופו של דבר, גם הבניינים תוכננו עם חניות. זו כרגע התשובה שיש לי, אפשר שוב לפנות לעופר, אפשר לפנות לאנשים נוספים, אבל מאז ומעולם החניה הזאת הייתה תוכננה כחניה זמנית. אני כן רוצה שניתן למנדי להמשיך לדבר, אפשר אחר כך לפנות אליי באופן מרוכז, אני אכתוב גם את המייל שלי. רחל.
סבלנו פה, ממש סבלנו, הרחוב שלנו נראה כמו עזה, הרחוב התחתון, ועכשיו אתם באים ואתם רואים שאתם לוקחים לנו את החניות, ומצמצמים לנו את הזה, ואת אומרת לחנות למעלה ליד הבית כנסת, תקשיבו, זה לא הגיוני. אנשים מהבית כנסת יבואו לפה, כאילו, איזה היגיון יש רגע, בזה? סליחה רגע. על נושא החניה, אני העליתי את זה וציינתי את המינהל הקהילתי, כמו שאור אומרת, היא תעביר לכם את המייל שלה, אתם יודעים איך ליצור איתה קשר, ותהיה פנייה מרוכזת, גם שלכם אני בטוח, וגם אור כמינהל קהילתי, אל הגורמים שמקבלים החלטות בנושא. אני מציע שנתקדם עם ההצגה של שאר הדברים, לא, ולא אין לנו, חושבים, אנחנו הצגנו את הכל, אין מה להציג פה, זה... לא, אם יש לתושבים נושאים נוספים מלבד החניות, כי זה ייבדק על ידי המינהל ועל ידכם, אף אחד לא מדלג מנדי, על זה. השאלה גם על לוחות זמנים. מאיפה רגע, מתחילים יש לי להתחיל? שאלה, מה גם הדברים? בנוגע, סליחה רגע. ברגע שיפתח שם הטיילת הזאת, יוכלו לנסוע שם אנשים, או רק אנשים, רק אופניים ודברים קלים? רק אופניים והולכי רגל. בהולכי רגל, לא יהיה תנועה של רכבים, לא יהיה תנועה של כלום. לא, לא אמור להיות, אתה יודע, אז זה דרך ביטחון, היא אמרה, של כבאיות. אז יהיה כבאיות מחסום. יוכלו להיכנס, לכבאיות יש כל מיני פתרונות, אבל כן, כבאיות צריכות להיכנס שם. אפשר שאלה בבקשה? בבקשה. לאור העובדה שבכלל לא היה פה צפי רק מי שיש לעשות שאלות רוצה משהו, להציג את עצמו, שפשוט השיחה מוקלטת שאחרי זה נדע אם צריך לפנות למישהו. אני אריאל גבאי, אני דייר פה גם בדופלקסים סמוכים לטיילת המתוכננת, ורק רציתי לדעת, אני עצרתי פה ממש בסמיכות לגדר שלי, גדר חיה. עכשיו, יש אפשרות להשאיר את זה או שצריך להוריד את הכל? שזה בציר למטה? כן. וואו, אין לי מושג לענות לך. כשנגיע לאזור שלך לעבודות, אז בוא נראה. אם יש שם בכל מקרה שתילה של צמחים דומים, וזה לא פוגע בתוכנית, אז אנחנו לא נוריד בכוח עצים. אוקיי. עכשיו עוד הערה לגבי החניות, מה שהיה בזמנו היה הסכם בין רשות הטבע, אם אני לא טועה, או מי שאחראי על הכביש פה למטה, שייצרו את הכביש הזה בתנאי לכך שברגע שיבנו את הטיילת יהרסו אותו. אז הם הגורם הקובע, אני לא חושב שעיריית ירושלים יש לה עניין בכלל להרוס את זה. וכן אפשר לדבר איתם ולהפעיל את חוק ההיגיון כאן, כי אני לא רואה איך זה מפריע להם במשהו. אז זה ההסכם שהגיעו איתו, ראש העיר הגיע יחד איתם להסדר הזה, וראש העיר גם נתן את ההבטחה שלו שהוא יסכים להרוס את החלק הזה ברגע שיסיימו לבנות את הטיילת. הכל בסדר, רק אם יפעילו כאן את חוק ההיגיון, אין שום סיבה להרוס את הדבר הזה, אבל הבנתי שדיברתם על זה. זהו, תודה. תודה. עוד שאלות, מישהו? אני שוב פעם רוצה לשאול מה שכפיר כבר שאל מקודם, לגבי הטיילת, היא תהיה עם גישה לרכבי חירום? כי הבנתי שהכביש התחתון כן, זה רק כן רכבי מיועד חירום. לרכבי חירום. התשובה היא כן. אוקיי. תחתון? רק אצלי לא שומעים. שאלתי מתי מתחילים את העבודות בחלק התחתון. אנחנו מתחילים מיידית, בהמשך החודש. אנחנו מתזמנים את זה, אתם לא תראו את זה מיד, כי אנחנו מתחילים מבפנים החוצה, אז זה יהיה בהדרגה, אבל מתחילים... מה הכוונה מבפנים החוצה, מנדי? מקצה הטיילת... בסמיכות בעצם לעיכול שיורד מיער גילה. בסמיכות לעיכול... בעצם משצ"פ 302? כן, משם החוצה, אז עד שנגיע לאזור שלה בחוץ, ושאתם תרגישו אותנו בטיילת עצמה, ייקח עוד כמה חודשים, אבל אנחנו מתחילים בפנים ונעים אחורה. מה הזמנים? והמשאיות יפסיקו. טוב, שלומי. מה לו"ז זמנים של סיום? אנחנו צריכים תוך 24 חודשים לסיים את כל השצ"פ הזה, עם השצ"פ שמעליו, אנחנו עוד לא נכנסים אליו כי מחכים שם להיתר, והטיילת. להגיד לך שזה ייקח את כל הזמן הזה, אני מקווה שלא, אבל זה הזמן שהקצבנו. אוקיי, והמשאיות כבר לא ייכנסו לרחוב הזה ברגע שתתחילו את העבודות?
עוד פעם, סליחה? המשאיות של האתרי בנייה, הפסיקו להיכנס מהרחוב הזה? כשתהיה שם טיילת לא ייכנסו שם משאיות של אתרי בנייה. מקווה. לא, בזמן עבודות, איך זה שוב, הולך להשפיע על... אנחנו אומרים, מנדי, סליחה מה זה לא רגע. ייכנסו? אנחנו לא אגף אכיפה. זה לא מיועד לכניסה של רכבים שהם לא רכבי חירום וכל מיני כאלה, אז... חבל מאוד שאנחנו לא יהיה לנו איזושהי חנייה צמודה לבתים פה. או ש... מנדי, מנדי, סליחה אם אתה יכול להתייחס לשלביות ביצוע הלו"ז, איך זה ישפיע על התושבים? מה התושבים שגרים ברחוב אמורים לראות, או שזה הכל מתבצע כלפי הכביש התחתון, או איך שזה הולך להיות? בשיתוף ציבור הזה, במסגרת הפרויקט שצ"פים 302 והטיילת, גם 301 בעצם פה וגם 300, בקיצור, כל השצ"פים שיש פה במסגרת הפרויקט של הקבלן הזה, הם לא נוגעים לציר הראשי, והם רק מתבצעים בחלק האחורי, בעצם ביציאה לטיילת למטה, הם לא אמורים להרגיש השפעה על הצירים שלהם. הציר למטה כמובן ייחסם בהדרגה, ובסוף כולו ייחסם, הטיילת, אבל הציר הראשי לא כלול פה, זה לא חלק אבל אנחנו חיים את הציר למטה. הדירות שלנו הם מול הציר למטה, זאת אומרת שכל העבודות, כל האבק, יהיה אצלנו בתוך הבתים. נכון. לשנתיים? ליד הבית שלך ספציפית זה לא יהיה שנתיים, זה כנראה ייקח כמה חודשים בודדים, אבל התנועה היא תנועה ארוכה, הציר הוא ארוך, אז לא פותחים את כל הציר בבת אחת. בדיוק בשביל שלא יקרה את מה שאת אומרת. בשביל שהעבודה תעבור בצורה חלקה יותר, וכל מקטע ירגיש מעט זמן את העבודות הבנייה, אז אני עובד בחלקים. היה לנו יותר קל לפתוח את כל הציר ביחד, לפרק הכל, לעשות שם זה, אבל הוחלט להתקדם בהדרגה. רגע, אז בזמן שהם עושים את העבודות, יהיה לנו גישה לרדת לעין יעל? כאילו לצאת מהשכונה מעין יעל? זו שאלה. אנחנו לא נוגעים בכביש של עין יעל במסגרת הפרויקט הזה. הדבר היחיד שבעצם מוסר זה החניות. הציר הזה לא חלק מגבולות העבודה. אז ככה שהוא מבחינתנו אמור להישאר פתוח, הוא לא אצלנו. יופי, תודה. חניות זה חלק בעייתי. אבל זה דובר פה וסוכם שביחד עמו תפנו חזרה לעירייה או מי שקיבלו את ההחלטה. בסדר, סבבה, זה פשוט חלק בעייתי שבאמת אנחנו צריכים לחשוב עליו, זה לפחות לצמצם את החניה, אין בעיה, ולעשות פה טיילת, אנחנו בעד, אבל לרוקן את החניה הזו לגמרי ולעשות אותה, את כולה טיילת, נראה לי קצת, בסדר, זה משהו אחר שאנחנו צריכים לבדוק אותו. רגע, שנייה, בוא שנייה, בגלל מה שאמרת, אולי עוד אנשים חושבים ככה, אני רוצה שנייה להעביר. הטיילת עצמה, זה לא, אין שם, לצורך העניין, אין שם בכלל אפשרות, זה לא שיהיה שם חניות. כל הטיילת מלאה שביל אופניים ומעט גינון. זה כל הרוחב של הטיילת, הוא לא רחב. אוקיי? יהיה שביל אופניים יפה, גדול. מי ששם לב כבר, יש פרויקט אחר שבמקביל בונים שעולים מיער גילו עם שביל אופניים שאמור להתחבר לציר הזה, ושם זה בכלל לא, כאילו, זה לא עניין של חניות או לא יהיה שם בכלל כניסת רכב. החניון שבחוץ, זה הדיון שהיה קודם. זה כמו שהחליטו להוריד אותו, יכולים להחליט להשאיר אותו. זה לא יהיה פשוט, זה לא יהיה קל, נכון. ראש העיר, כמו שאמר מקודם, לא זוכר מי, אריאל אולי אמר את זה, שראש העיר התחייב מול שמורות הטבע למשהו מסוים, אז זה החלטה שהיא לא, הטיילת היא קורית, היא חלק מציר אופניים מאוד ארוך, היא חלק ממשהו יותר גדול. החניון הוא בפני עצמו. כרגע מחזירים אותו ליער, תתקבל החלטה אחרת בעירייה ונקבל הנחיות, זה לא תלוי. מתי יסגרו את החניון? מה הצפי? קשה לי להגיד, כי אנחנו עוד בונים שנייה להבין מאיפה ניכנס לכל השיקום. עוד לא קיבלנו את ההחלטה הזאת, זה צריך להיות ביחד עם הקבלן, אבל החניון הוא אמור להיות מהראשונים שיסגרו. כי משם ציר הגישה, אז או שנסגור שם הציר, או שגם נסגור את חלקו, אנחנו צריכים להבין איך משקמים שם. מה הערכה של זמן שאתה אומר הראשון? זה חודש? זה עניין של שבוע? לא חודש, לא חודש, אני מניח שזה לפחות 3 חודשים, אבל... אוקיי, זה היה חשוב להעביר מבחינת היערכות תושבים.
בסדר, אם תודה. רוצים לפעול בנושא הזה, אז לפעול כמה שיותר מהר. לא לחכות, במיידי. לא כן. לחכות את ה3 חודשים האלה, כי יכול להיות שזה גם פחות. לפעול לא, מבחינתכם, לא. הכי מהר שאפשר. לא, אמרת דברים ברורים, בסדר, תודה. יש לי שאלה, השביל פה יהיה אבנים משתלבות, כאילו אתם עושים אבנים משתלבות ועצים, או איך זה הולך? השביל עצמו, השביל אופניים הוא אספלט, כן. אוקיי? ההליכה, בואו נראה את החתך פה שנייה. זה מין מצע מהודק כזה, אתם רואים מה רשום פה? פוליסול כזה. זה לא, כרגע זה לא מאבנים משתלבות, אתם רואים את זה פה, זה מין שביל נגיש כזה, זה כמו מצעים, אבל זה מהודק עם חומרים שמייצבים אותו. אוקיי, תודה. זה כחלק מכל העבודות פיתוח שקורות עכשיו ברחוב, או זה משהו נפרד? משהו נפרד. טוב, הגיע הזמן אחרי 5 שנים. וכמה זמן עבודה על זה? מתי מתחילים בגדול כל שמחים להיות אלה שקוצרים את הפירות של עבודה של 5 שנים. כמה זמן דיברנו? עבודה מקצה לקצה 24 חודשים, עבודה היא במקטעים, ככה שלא לאורך כל הזמן הכל יהיה בעבודות, אבל סך הכל יש 24 חודש. וממתי זה יהיה? תחילת עבודות? במהלך החודש הקרוב אנחנו אמורים להיכנס. עוד לא יצאנו לו צו, אבל זה דברים, השלמות אחרונות, אישורים אחרונים, ואנחנו נוציא לו צו. אוקיי. טוב, צריך לפעול מהר לגבי החניה. אנחנו לא יודעים, צחי. לא יהיה חיבור, טופוגרפית אין חיבור, אבל אנחנו לא יודעים מה קורה. אני כן אגיד, מנדי, כן כחלק מ-301 מתוכנן חיבור. אתה יכול לפתוח את זה, השצ"פ שמכיל חיבור בין בעצם השצ"פ של ברוכי לשצ"פ, סליחה, לשצ"פ שהמחנכת 301 מתחבר. אנחנו כמינהל קהילתי, רחל ירדה, אבל אנחנו כן מנסים למצוא עוד נקודות לחיבורים, באמת הטופוגרפיה לא זה, דקה, הנה פה רואים את האזורים של החיבור. איפה החיבור? תעשה פה זום אין, רואים פה את ה... אופ. לא, בחלק טיפה יותר למעלה, זה באמת לא מספיק, ואנחנו בודקים זה זז לא, אצלי. ב-301, כן. ב-301 אמור להיות חיבור, דרך האזור ה... לא, אבל הוא לא לטיילת העליונה, הוא חיבור בין לא, המחנכת. הוא חיבור בעצם בין לרחוב חי המחנכת. שקי למחנכת. כן. נכון. אמרתי, לשצ"פ של הוא לא המחנכת. לטיילת העליונה. לא, הטיילת העליונה יש לה בעצם, יש לה פה בקצה של המדרגות, שבעצם מחברות בין חי שקי לטיילת העליונה, באפשרות לעלות באזור הזה חזרה לצומת עם דרך פרגולה. נכון. בעצם המקטע של הטיילת התחתונה, אני אגיד, אנחנו בעצם עובדים על כל, מתחילים מהאזור שאיפה שהיה בעצם הדרך הביובית, הכניסה הישנה בעצם השכונה, שנהרסה בינתיים, וממה שאני מבינה ממדי דעת הולכים, היא בעצם מסתיימת מתחת, היא לא מגיעה עד השביל של הכביש של דניאל, ובעצם מתחת לפארק החדש, מבחינת המקטעים. בעזרת השם, בקיצור, שיהיה לכם בהצלחה. הגיע הזמן וטוב שזה קורה. תודה רבה. חנן, אתה רוצה להוסיף משהו? לא, אני חושב שנושא הכי חשוב מבחינת התושבים זה היה נושא החנייה, שברור לכולם שיחד עם אור ייכנסו לבדיקה. טוב שנתת לוחות זמנים שלא לפני 3.5 חודשים, בואו נגיד, תיכנס לאזור הזה, אז יש מספיק זמן לתושבים, ושיהיה בהצלחה, ותודה על ההצגה. ונגיד כמובן כמה זמן התראה לפני יציאה לעבודות מנדי אנחנו נעדכן את התושבים, כי כרגע אנחנו אומרים צו עבודות עדיין אין. עכשיו, זהו. שבוע הבא? שוב, אלון, פשוט לא יודע אם יראו כלים, אבל אנחנו מקווים להוציא את הצו עד ראש השנה, מאוד רוצים. אז בואי אני אגיד, אור, שאנחנו נוציא פלייר, התחלת עבודות,
בשבוע הבא, בגלל חודש החגים, זה ברור שזה אני יכול פשוט רוצה שיהיה פה ברור לכולם שאנחנו באמת יוצאים עכשיו לעבוד. אז אני אומר, אז אנחנו, כמו שהוצאנו פלייר לשיתוף, כמו שעשינו עכשיו, ושאף אחד לא יופתע, אנחנו נחלק פלייר, כמו בכל פרויקט, כמו שאת מכירה, על תחילת עבודות של הקמת הטיילת, במהלך השבוע הבא יחולק הפלייר. מצוין. טוב, תודה. תודה רבה, ממש תודה תודה. לכולם. ביי. תודה רבה. תודה, ביי. אם אפשר עוד שאלה קטנה, אם אפשר בקשה קטנה. את דבר. התוכנית, מה שהצגתם פה, אם אפשר לשלוח לנו לקבוצה, שאני אוכל לעיין בזה? אז מנדי תעביר לי את המצגת ואני אעביר לכם את המצגת ואת הקלטת המפגש בצורה מסודרת. מעולה, תודה. אור ומנדי, תוכלו לו ביי, רק שנה טובה לכולם. לכוון אותנו למי אנחנו יכולים לפנות בעירייה לגבי החניות? אז אני אגיד, בגלל שמראש באמת כמו שאריאל ציין, זה הסכם שנעשה בין ראש העיר לקק"ל על הכשרת החניה הזמנית והחזרת החניה לשימושה הקודם בסיום בעצם הסלילה של הכביש החדש ובהכשרת הטיילת התחתונה. זה נמצא באמת בגורמים הפוליטיים. זה פחות בגורמים התכנוניים, כי מראש הייעוד קרקע של המרחב הזה הוא ייעוד של שצ"ף, של שטח ירוק. תקשיבו שם חניה זמנית לבקשת תושבים, אבל זה יושב בגורמים הפוליטיים בעירייה. אבל השאלה אם אתם כמינהל קהילתי תפנו לעופר בעניין. אנחנו נפנה, עזוב, אנחנו נפנה. אנחנו אוקיי, נדבר. בסדר גמור, תודה. בסדר, טוב. אם יש עוד איזה שהם שאלות, אני כאן, מוזמנים לשאול וגם לפנות במייל, כתבתי אותו פה למעלה. תודה רבה רחל, תודה רבה לכולם. ביי, תודה תודה. רבה. לילה ביי. טוב. תודה מנדי, ביי.